שמי דמאס פקדה. לפני 6 שנים הותקפתי ברחוב על ידי שוטרים. בעטו בי, היכו אותי באגרופים עד שדיממתי. השוטר לא ניסה אפילו להבין אותי. זה שבר אותי. הסיפור שלי הוא לא חריג. מבקר המדינה בדק את הנושא. בואו תשמעו מה היה לאחים ואחיות שלי להגיד לו. הגעתי לארץ בגיל 6. המפגש הראשון שלי עם שוטר בבאר שבע היה כשהוא רדף אחריי ואחרי החברים שלי. בסוף הוא קיבל עליי סיגריה. הייתי רב סרן בצבא. אחרי שבוע שלם בבסיס, עשיתי את הטעות. ויצאתי לזרוק זבל על חצי א'. שוטרים שעברו בניידת, ראו אותי עם קפוצ'ון בגשם, ושאלו, מה אתה עושה פה? עניתי שאני גר פה ויכול לעלות להביא תעודה. הם סירבו. אני עומד בגשם זלפות, השכנים מסתכלים, והוא בתוך הניידת מברר עליי פרטים במחשב. אחי הגדול היה מחוץ לבית שלו, וראה מרחוק אישה פצועה, מלאה בדם. הוא ניגש לעזור לה, ולקחו אותו לחקירה, כי הם חשדו שהוא פגע בה, והוא בכלל הגיש עזרה. כשהיינו בני 13, ישבנו בגן ילדים. נכנסו 2 שוטרים, שמו אותנו ליד הקיר, והשימו אותנו בוונדליזם, שלא אנחנו עשינו. לקחו אותנו לתחנה וחקרו אותנו ללא הורים. בסוף הכניסו את אחת האמהות, אחרי ששוטר אמר, תכניסו אותה. היא בכל מקרה לא מבינה את השפה. כשאני מלווה נער לחקירה, והחוקר במקרה הזה הוא היה אתיופי, הוא אומר לו, ממך לא יצא כלום, או אתה תהיה עבריין, זו הסללה לעבריינות ולפשע. לקריאת הדוח המלא, היכנסו לאתר משרד מבקר המדינה.